חודש טוב לכולם. אני רוצה להדגים היום איך אני עושה כתיבת סתם יחד עם האייפד אייר החדש, הרגיל, אבל 2024, ועם האפל פנסל פרו, שיש לו למעשה את האופציה של הברל אופשן שאפשר לסובב אותו ולראות. אז הנה דוגמה, אפשר לראות כאן את שומר מסך שגם עשיתי בכתיבת סתם, ואני אראה לכם איך אני עושה את המברשות ואיך זה ממש קל דרך פרוקריאייט לעשות כתיבת סתם. פה יש לנו דוגמה מברשת שאני משתמש בה עכשיו, וכל מיני דוגמאות לאמנות שאפשר לעשות. אני ממש רק בהתחלה, אני קיבלתי את זה לפני איזה שבועיים בניו יורק כשנסענו. אז אני אראה לכם דוגמה איך אנחנו עושים את הכתיבת סתם. כמובן שיש לי פה את הסימנים של הגריד, שזה דבר שהוא רק לעזר. אז הנה, אני אתחיל קצת עם האותיות. נראה שאנחנו על הפונט הנכון, בסדר. אוקיי. עכשיו אני אגש למונוליין שלי בשביל ליצור את התגים מעל האותיות. זה ממש קל. אוקיי, יש לנו את האותיות. אפשר להוריד את הגריד, אפשר להוסיף עכשיו כל מיני דברים שאנחנו אוהבים. כל מיני עיטורים למיניהם. אוקיי, אפשר לשחק, זה קצת עלה על הכתב אבל לא נורא. בעצם אפשר לעשות פה כל מה שאנחנו רוצים עכשיו. יש כל כך הרבה סוגים של כתב, של דפוס, של עיטורים. זה פשוט יפהפה. אפשר לעשות כזה שמתחלף הצבע בהתאם ללחיצה. זאת אומרת, אם אני לוחץ הרבה או לוחץ מעט, אז הצבע ישתנה בהתאם. הנה. כל מיני כאלה. וממש השמיים עם הגבול זה מאוד מאוד יפה. אפשר להוסיף פה מהרשת דברים, ציורים, אבל מה שהחידוש פה שיש באפל פנסל פרו החדש, שכל המברשות האלה שעשיתי של סתם, אם אני אקח אני מראה את הציין, ותסתכלו שאני מזיז את העיפרון הזה, בעצם נותן לי לשחק עם הצבע, ופה זה בדיוק בשביל סופר סתם אפשר לעשות כל כך הרבה דברים. וכמובן שאפשר לעשות קו ישר. אם אני עוצר על האלף ככה, אז הוא מיישר לי רגע את הקו, ופשוט זה מאוד מאוד קל, מאוד מאוד יפה, מאוד נחמד. אז אם אתם מתעניינים, זה אפל פנסל פרו, אתם יכולים להיות איתי בקשר, זה ממש נחמד. זהו, שיהיה לכם ראש חודש טוב, להתראות.